שלום לכם מחורי ספייסר, אנחנו נמצאים כאן בסלונה עם המופע של אילי אילון שמארחת גם את מירב פלדמן, מנחת ערוץ הילדים. אילי אילון לקראת אלבום שני, צפייה מהנה. את מכירה אותה מגיל 6 מנגבת? מנגבת, ובגלל זה יש לה את הקול הזה שאנחנו שומעים אותו רק בגלל גרגרי החומוס המיוחדים של האקרם. משובחים, צריך לפרגן להם ולהגיד חבר'ה, אם אתם רוצים להיות זמרים עזבו פיתוח קול, חומוס. ואני אגיד לך למה יש פה יהלום, אני אסביר לך. כי היהלום, למה עלתה לי קונוטציה של יהלום? יש לה קול כזה צלול ומדהים שמזכיר הרבה זמרות איכותיות, אתה יודע, ברמה בינלאומית. אין לי כובע, שפו, כל הכבוד, הייתי, כן, באמת, אני הייתי, הקול שלה פשוט, באמת, הצלילים שלו, חבל על הזמן, זה מדהים. איך זה הרגיש לך? את יודעת, את גם מתכוננת לפני אלבום בעצם שני? מרגיש מדהים, זה כיף, כי פשוט שרתי, והיה לי הכי כיף בעולם. אני יכול להעיד שאנחנו קשורים, אני ואת, זה בעצם שאת מלמדת משחק במרום. זה כיף, יש להם את הפשן הזה בעיניים שמדרדר עם השנים במקצוע שלנו. בואי תספרי לי בעדינות על מה הולך לקרות איתך עכשיו, אלבום בדרך, הופעות. אני אספר לך מאוד בעדינות. מה שהולך לקרות זה כזה דבר, הופעות וכתיבת שירים חדשים, ובמקביל משחק, ואני גם מלמדת משחק, ואני מבסוטית. אולי נפרגן למירב פלדמן שהייתה? מדהימה, כל הכבוד לזה. היה דרך אגב ההופעה הראשונה שלה, היא פשוט מדהימה בעיניי. אני עוסקת במוזיקה כבר הרבה שנים, ועכשיו אוטוטו טפו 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 בעזרת השם גם יצא אלבום. כן, זה כבר תהליך של כמה שנים, וגם של כתיבה והלחנה, והנה זה קורה, זה נורא כיף. זה כמו לידה, באתי להגיד רק בלי הכאבים, אבל זה עם, רק בלי הציר, פחות איל. שרנו ביחד שיר של לילי שנקרא אהבה רטובה. היא בעיקרון אמרה לי תבחרי מה שאת רוצה, ובעיניי זה שיר מדהים ומגניב, ואמרתי יאללה בואי נעשה דואט. ושירה הולכים ביחד. כי זה אומנות, זה סוג אוכל, זה גם סוג של אומנות, ועם האומנות והאומנית שיש לנו זה לפי דעתי יסתדר לה.